ידבר על מזרח ומערב, האינטליגנציה היהודית הספרדית והציונות בראשיתה. כדי שאנשים לא יוכלו להתארך עליו. דוקטור קונפורטי, מרצה בכיר במחלקה לתולדות עם ישראל כאן ביהדות זמננו באוניברסיטת בר אילן, חבר הנהלת האגודה הבינלאומית לחקר ישראל, פרסומיו עוסקים בלאומיות יהודית, היסטוריוגרפיה יהודית מודרנית, היסטוריה תרבותית של הציונות ואנטישמיות מודרנית. ספרו זמן עבר, ההיסטוריוגרפיה הציונית ועיצוב הזיכרון הלאומי, זכה בפרס הכט ובפרס איש שלום של יד יצחק בן צבי. לאחרונה התפרסם גם ספרו עיצוב אומה, המקורות התרבותיים של הציונות, שיצא על ידי מכון יצחק בן צבי בירושלים. כאמור, הרצאתו תתמקד באינטליגנציה היהודית הספרדית והציונות בראשיתה. טוב, אני אשתדל להיות תמציתי ככל האפשר. אני מתנצל שזה הזמן, הצידוק שלי להיות כאן. שומעים? להרים את המיקרופון, להרים את המיקרופון. אני מפחד מהקורונה. שומעים אותי? לא שומעים? הצידוק שלי להיות כאן, מעבר להיותי חוקר של התנועה הציונית, בדרך כלל לא של ה... לאט לאט. לאט לאט, מה אתה רבה? תתקרב, תתקרב. מיקרופון לא יעזור לו להתקרב. הצידוק שלי להיות כאן, מעבר להיותי חוקר של התנועה הציונית, נובע גם מהעובדה שאני צאצא ליהודי בולגריה וטורקיה, כך שזה חלק מהעניין. ובאמת לפני שבועיים היה כנס על יהודי בולגריה באוניברסיטת תל אביב, וגם כאן היה לפני מספר שנים, כך שיש לי זכות לעמוד כאן, אז נתחיל. הנושא שהייתי רוצה לדבר עליו הוא נושא שהוא לא נושא רקע, אלא המפגש של המזרח והמערב בתוך התנועה הציונית. אני מקווה שגם אם לא אתמקד ביהודי המזרח בצורה מובהקת, תוכלו לקבל מכאן תמונה על דברים שעלו כאן קודם, והדברים שנאמרו קודם, כמו למשל הדברים שציטט יורם, על ראיית הספרים בבית כמצבה, הם ממש מזכירים את מה שהתרחש בקהילות ישראל, גם במערב וגם במזרח. ביאליק משתמש באותם מונחים ממש ביחס לספרים כמצבות. גם צונץ 100 שנים לפני כן מתייחס לכך, ויש לזה חשיבות גדולה לגבי מה התרחש בעם היהודי במפני המאה ה-19 והמאה ה-20. אז אני מקווה שנוכל לקבל מכאן תמונה מעט יותר רחבה. בהרצאה הקודמת הוזכר העניין הדמוגרפי. אם תסתכלו על הטבלה הזו, שהיא באמת טבלה כללית, תוכלו לראות מה קורה בירושלים, שזה המרכז של ארץ ישראל, גם מבחינה דמוגרפית, במאה ה-19. ומה שקורה הוא שבתחילת המאה ה-19 היו הרבה מאוד, היו כמעט אך ורק, אם אתם רואים, יהודים ספרדים. והקהילות האשכנזיות מגיעות לאורך המאה ה-19. לפני כן כמעט לא היו כאן יהודים אשכנזים. מי הם האשכנזים האלה שמגיעים לארץ? ופה גם תמון העניין. מדובר בעצם על יהודים, מה שאנחנו אולי היינו אומרים היום חרדים, יהודים שעולים ממזרח אירופה, שהם, הייתי אומר, תולדה של המודרניות. המודרניות פירושה השכלה, פירושה שינוי מאוד רציני בעם היהודי, כפי שהוא יושב באירופה, במרכז אירופה ובמזרח אירופה ובמערבה. היהודים הספרדים שחיים כאן בארץ באותה תקופה, הם יהודים שקיימים כבר מגירוש ספרד, והם קהילה יהודית מסורתית. הם מייצגים דגם אחר לגמרי. הם לא מודרניים, הם מסורתיים. ולכן אין להם שום בעיה להתמודד עם השכלה ועם לאומיות, כפי שלאותם יהודים אשכנזים תהיה ועוד איך בעיה. הם הגיעו לארץ ישראל כדי לשמור על כבודה של בת מלך בביתה פנימה, להגן עליה מפני ההשכלה ומפני החילון.
היהודים הספרדים לא יודעים על מה הם מדברים. ואנחנו יכולים לראות את הדבר הזה במיוחד במפגש שאני בעצם אשים דגש לפני שאני אגיע לסיפור של האינטליגנציה הספרדית בשנות ה-20 של המאה ה-20, על שני אלמנטים. אחד זה ההשכלה והשני זה הלאומיות. מה זה השכלה? ההשכלה שפורצת במאה ה-18 ובמאה ה-19 ליהודי מערב אירופה ומזרח אירופה, זאת השכלה שנתקלה בהתנגדות קשה מצד האורתודוקסיה, במיוחד האולטרה אורתודוקסיה, מה שאנחנו היום מכנים חרדים. כל ההשכלה נתפסה כמגלצ'ה אל החילון, ואם תרצו עוד יותר מזה, ליציאה ולשמד מעם ישראל. ולכן אם אתם רואים שורה של חרמות במאה ה-19, החרמות האלה ברובם המוחלט, כאשר מדובר למשל על תרומה של נדיב לבנות בית ספר, או בית מחסה, או בית יתומים, או גן ילדים, בירושלים או במקומות אחרים, גם היהודי הזה הוא יהודי כשר למהדרין והוא יהודי דתי. יוצאים נגדו האשכנזים בירושלים, כמו שאתם רואים כאן למעלה, ב-1856, כאשר דובר על הקמת בית הספר רמל, והאשכנזים מחרימים מכל וכל את האפשרות הזאת, ותראו את הכרוז שכשהם אומרים ליהודים הספרדים, אתם לא יודעים מה אתם עושים, איך אתם שולחים את הילדים שלכם לשם, למקום של השכלה, וברור לספרדים שזה דבר טבעי ובסדר גמור, ללמוד מקצועות חול וללמוד שפות, ואין עם זה שום בעיה לשימור הזהות היהודית, כי אנחנו יהודים מסורתיים. בחברה המסורתית הדבר הזה הוא לא פוגם בכלל, הוא חלק מהעניין. לעומת זאת, בחברה האקסטרה מודרני, האולטרה אורתודוקסית, שהיא תגובה למודרנה, זאת הבעיה. וזה ממשיך והולך. כאן נתתי דוגמה אחת, יש עשרות של דוגמאות לאורך המאה ה-19 והמאה ה-20. ברוב המקרים, כמו שמונה יצחק בצלאל בספרו שאני אזכיר אותו אחר כך, נולדתם ציונים, הספרדים כמעט ולא החרימו. הם הצטרפו בסופו של דבר לאשכנזים, כי היה בחלקם. מכאן אני רוצה לעבור לסוגיה השנייה שהעליתי, וזה הנושא של לאומיות. לאומיות יהודית מתחילה במאה ה-19. במובן של לאומיות אירופית, לייצר מדינת לאום, nation state. והחלוקה הזו של לאומיות מערבית לעומת לאומיות מזרחית מדגישה, אני לא אכנס כרגע לפירוט התיאורטי כי אין לי זמן, מדגישה גם מה שקרה בתוך התנועה הציונית. מה זה מזרח ומערב? מה זה יהודי מזרחי? מה זה יהודי מערבי? אז הנה לכם דוגמה ראשונה למה זה מזרח ומערב. מזרח ומערב זה בעצם אוסט-יודן ווסט-יודן. מי זה האוסט-יודן? זה יהודים מזרח אירופאים, שהם 5 מיליון, הם חצי מהעם היהודי. מי מתייחס אליהם מלמעלה כלפי מטה, ומי רואה בהם את התרבות הלא דומיננטית, ואת התרבות של נקרא לזה הפולקלור, זה יהודי מערב אירופה, או מי שמדמה את עצמו כמערב אירופה. אתם יכולים לראות כאן, היהדות המזרחית היא בעצם היהדות הרוסית, הפולנית, האוסטרית, גם ארצות הבלקן נכנסים לתוך הסיפור הזה, בולגריה, יוון, בוסניה וכן הלאה. לעומת זאת, הציונות המערבית זאת הציונות הזו. הדבר הזה בא לידי ביטוי במאבק על ספר, על חזון ציוני, כאשר הרצל פרסם את ספרו על תנוילנד, יצא נגדו אחד העם וקרא לו יהודי מערבי. והוא אומר כאן, היהודי המערבי שחי, עזב את חיי הגטו, יצא להידבק בימי הארצות, הוא שרוי בצער כי לא קיבלו אותו לחברה שהוא רצה כל כך להיות בה. ועכשיו הוא חוזר לעמו, אחרי שהוא כבר רגל וחצי מחוץ לעמו, אבל הוא לא מתעניין יותר בתרבות היהודית כי היא לא מעניינת אותו, הוא גם לא גדל עליה. לעומת זאת, היהודי המזרחי גדל על התרבות היהודית. אז איכשהו תמיד המזרח זה הפחות נחשב, והתרבות הדומיננטי היא המערב. הדבר הזה, כמו שהוא, עובר גם כלפי ארץ ישראל. וכאן אני עוזב את האידיאולוגיה הציונית, כי שוב, אין לי זמן להרחיב, אני גם לא רוצה במסגרת הזאת, ואני רוצה להיכנס למה שקורה בארץ ישראל, בהקשר לא אשכנזי-ספרדי, אלא מערבי-מזרחי. ודווקא אותם יהודים מזרחיים, מזרח אירופאים, שמגיעים לארץ, אנשי העלייה השנייה, יצחק בן צבי, דוד בן גוריון, יצחק טבנקין, הרב קוק, כל אלה שהגיעו משם והם הפכו להיות מקימי המדינה במידה רבה,
כאשר הם נתקלים ביהודים הספרדים, הם מכנים אותם מזרחיים. וכאן זה מאוד מאוד מעניין. יצחק בן צבי, שעלה בעלייה השנייה, והוא היה נשיא, הנשיא היחידי שהיה שלוש קדנציות, נשיא במדינת ישראל, ומצד אחד הוא מסתכל על יהודי המזרח ורואה בהם אולי משהו נטע זר מסוים, אבל יש בו הרבה אהבה. יצחק בן צבי חי בירושלים. זה לא מקרה שיד יצחק בן צבי היא המקום הראשון שחקר את יהודי המזרח. יצחק בן צבי באמת התעניין ביהודי המזרח, והוא יוצא למסע, הוא גם למד בטורקיה יחד עם בן גוריון, הוא יוצא למסע בטורקיה, בולגריה וסלוניקי, והוא, תשימו לב למה שהוא אומר כאן, בפעם הראשונה נזדמן לי להכיר מקרוב את העולם היהודי הספרדי, הוא עד אז לא הכיר אותו. היו לו חברים ספרדים בירושלים, כאשר הוא היה בחבורה הזאת בבצלאל ב-1906. אבל פה הוא פעם ראשונה נמצא בבית שלהם, ולא בבית שלו. והוא נדהם עד כמה הוא לא מכיר את התרבות הזאת. והוא גם קורא כאן לתנועה הציונית לא רק להכיר בתרבות הזאת, אלא להרים את התרבות הזאת ויחד איתה ליצור את מה שצריך ליצור כאן, וזה את הלאומיות היהודית. בהקשר המזרחי מערבי, כמו שראינו כבר מדובר הרבה, אז מי שאולי מחדד הכי יפה את העניין של הדיסוננס הזה בין יהודי ספרדי, מאז גירוש ספרד, היהודים הספרדים דוברי הלדינו ספניולי. הרמנוס ג'ודאוס, אלה היהודים. והם כל הזמן קרויים ספרדים, ופתאום הם מזרחים. אז תשימו למה שאומר כאן משה דוד גאון, בטרם עלותי לארץ ישראל מבוסניה, ארץ מגוריי, מלפנים. לא ידעתי פירושה של ההגדרה הזאת, יהודי מזרחי, כי אני ספרדי. ועכשיו, כשהוא בארץ ישראל דווקא, ההגדרות האלה מתחילות להיות מזרח או מערב. בהגדרה התיאורטית דרך אגב, מזרח או מערב, בלאומיות, הפלא ופלא, הלאומיות המזרחית היא פחות טובה, או אפילו הייתי אומר הרעה, הלאומיות המערבית היא הלאומיות החיובית. כך הגדיר אותה הנס קון, אחד מחשובי חוקרי הלאומיות בעולם, שפעם גם היה ציוני וחי אפילו בארץ ישראל. אז העבודה של משה דוד גאון, ששוב, זה, למי שקצת מכיר, הם הולכים אחורה למאה ה-19, לגדולי החוקרים, לאופולד צונץ ומוריס שטיינשניידר, חוכמת ישראל, ואחר כך, שזה היורשים שלה, אנשים כמו אחד העם וביאליק, וגרשום שולם, ואנשים שיצרו את חוכמת ישראל בארץ ישראל, מבין שאותם התלבטויות, אותם התחבטויות, שהוא עובר, הם עוברים כל הדרך. אלה אנשים שהקריבו את נפשם בשביל לשמר את היהדות. זה לא היה פשוט לא, וזה גם לא היה פשוט להם, כי אף אוניברסיטה בעולם במאה ה-19 לא חשבה שיש דבר כזה שנקרא לימודי יהדות. ולא הסכימו לקבל. רק המינוי הראשון ללימודי יהדות בעולם היה בשנת 1918. בגרמניה דרך אגב, ואחר כך רק באוניברסיטה העברית. כלומר, את אותם האנשים האלה, אלה גדולי העולם שהניחו לנו את מה שהניחו לנו, וללא מפעל אדירים כזה, כמו שמשה דוד גאון, שמזכיר ביבליוגרפים אחרים, כמו אברהם יערי, לא היה לנו בעצם דבר. עכשיו אני רוצה לעבור לעניין נוסף, שהוא האינטליגנציה הספרדית מול האינטליגנציה האשכנזית, נקרא לזה, או המערבית. תראו לדוגמה. מה בעצם תרמו היהודים הספרדים, שבאמת האליטה הזאת ירדה מבחינת הדומיננטיות שלה? ובכן, הם תרמו המון. הם תרמו, כפי שמונה יצחק בצלאל, בתחום החינוך, בתחום השפה העברית. השליטה שלהם בשפה העברית הייתה הרבה יותר טבעית מיהודים שהגיעו ממזרח אירופה, בחידושים של השפה העברית. הם ראשוני היהודים שיצרו עיתונות עברית בארץ ישראל היו ספרדים. כאן מצד ימין יש לנו פה את עיתון החירות, שנוצר ביחד עם עיתון ספניולי שנקרא אל ליברל. ב-1909 הוא נוצר העיתון הזה. העיתון נוצר על ידי עורכים ספרדים, חיים בלטר ואברהם אלמליח. והעיתון הזה ידוע בעמדותיו יותר ימניות באותה תקופה ביחס ליישוב, אבל די זלזלו בו
מדוע זה? הוא העיתון הכי פלורליסטי באותה תקופה, הוא כלל גם כותבים אשכנזים, גם כותבים ספרדים, עסק במגוון תחומים, ודי דחקו אותו לפינה מכל מיני סיבות שוב אין לי זמן להיכנס. אני אתן רק דוגמה אחת מהסיבות האלה שהן חשובות לענייננו. מה שעשה החירות, שהיה קיים פחות או יותר 10 שנים, שאחרים לא יכלו לעשות ולא עשו, בין השאר הוא העלה את העניין של הבעיה הערבית. למה? איך הם ידעו? מה שלא ידעו בעיתון השני, החשוב הרבה יותר, איך? כי הם הכירו את התרבות הזאת, לא רק את התרבות הערבית. הם ידעו ערבית, והם ידעו טורקית, והם ידעו צרפתית, והם ראו מאיפה הדברים האלה מגיעים. ובכן, בעיתון הזה החירות, היו למעלה מ-500 כתבות, מ-1909 ועד מלחמת העולם הראשונה, על השאלה הערבית. זה מספר שהוא לא נתפס ביחס לתקופה, משום שההנהגה הציונית באותה תקופה כמעט ולא כתבה ולא ידעה כלום. היו פה ושם. אחד העם כתב, זלמן אפשטיין כתב, היו תגובות על זה, אבל 500? ולא רק 500, יש כאן גם סקירה של כל העיתונות בכל השפות, מה הערבים אומרים על היהודים. ובכן, העורך החשוב הזה של העיתון, אברהם אלמליח, שגם משה דוד גאון מציין אותו בספרו, והוא איש מאוד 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 חשוב, באחד המאמרים שלו, כותב מאמר על, הרבה מאמרים על העניין הערבי, ופה הוא כותב דבר מדהים. הוא כותב כתבה שנקראת סכנה. והוא אומר, מי שלא קרא את העיתונות הערבית האנטישמית, 1900, ומתי הוא כתב את זה? ב-1909. ביטוי שהוא לא כל כך פשוט. ההולכת ומתבססת בארץ עברנו ועתידנו, לא יוכל להרגיש עד כמה גדולה הצרה, עד כמה גדול האסון, ומה נוראות תוצאותיו. לא כל הכותבים בעיתונות הזאת חשבו שהבעיה הערבית היא בעיה כל כך מאיימת, אבל הוא מזכיר כאן עניינים אנטישמיים, הוא מזכיר כאן את השם דרומון, לא יודע אם הדגשתי את זה, דרומון היה, אני מניח שאתם יודעים, ואם לא אז אני אזכיר לכם, דרומון היה הבכיר האנטישמים הצרפתים, האיש שכתב את הספר צרפת היהודית, ובתקופת משפט דרייפוס הוא זה שעודד את המסע נגד היהודים, למשך תקופה ארוכה. זאת אומרת, האיש, אלמליח קרא צרפתית, הוא ידע מיהו דרומון, והוא ידע גם את ההשפעה מצרפת אל ארץ ישראל, ואכן הייתה השפעה כזו, משום שהעיתונות הערבית, כמו העיתון אל כרמל, כבר מ-1905, דיברו על כך שיש כאן שני עמים שרק אחד מהם ינצח. זאת אומרת, הספרדים בארץ ישראל, האינטליגנציה הספרדית בארץ ישראל, יכלה להגיש למנהיגות הציונית משהו שהם לא ידעו. לצערנו, המנהיגות הציונית לא כל כך שמעה את זה. אבל הם היו חלק ממנה. כלומר, אלמליח היה בהחלט לא אדם בלתי מוכר. הוא היה איש חשוב, הוא היה מוכר, ובכל זאת, כפי שאמרתי, העיתון הזה נדחק קצת לשוליים, למרות חשיבותו הרבה בתקופת פועלו. דוגמה נוספת היא מה קורה בשנות ה-20. שנות ה-20 זה דבר מעניין. כי כאן היה רק לאחרונה ביד יצחק בן צבי את הסיפור של העלייה של האונייה רוסלן. בטח שמעתם עליה? ב-1919, ועם העלייה של המייפלאואר הציונית שהגיעה לחופי יפו עם כל הגוורדיה החשובה ביניהם יוסף קלוזנר ואחרים, גם ביאליק היה אמור להגיע באונייה הזאת, בסוף לא הגיע. מה שאני רוצה לומר זה שבעצם אודסה עברה לתל אביב. באודסה הייתה קהילה יהודית של סופרים חשובים, מנהיגים, ז'בוטינסקי, אחד העם, שמעון דובנוב, כל גדולי האומה שאחר כך יהיו רחובות בתל אביב, הם גם יגורו ברחובות של עצמם, כמו ביאליק למשל, הם היו בשנות ה-20 הדומיננטיים. וביאליק, נשיא הדור, איש שאני חושב שהייתה לו תרומה אדירה, לא רק להיותו משורר, הם מקטלגים אותו כמשורר, המשורר הלאומי, אבל ביאליק היה הרבה יותר מזה. כשהוא עולה לארץ ישראל, מה שמעניין את ביאליק זה לא, הוא גם לא כתב בארץ ישראל שירים, הוא כתב נדמה לי שני שירים מכל הרפרטואר שלו. ומה מעסיק את ביאליק כשהוא מגיע לארץ ישראל? זה להפיץ את התרבות היהודית עם דגש על התרבות היהודית הספרדית. הוא דיבר על כינוס הספר העברי וגאולת הספרים העבריים, אותם מצבות, אותם קברים
להביא אותם אלינו, לא רק אנחנו מדברים אל העבר, העבר גם מדבר אלינו, וזה לקח לכולנו. תשאירו ספרים, כי מישהו יום אחד יגאל אותם, הגאולה תגיע. אני לא יודע מה יקרה עם אימיילים, אבל ספרים כתובים יש לזה. מה שאומר ביאליק, בואו נחיה את הספרדים, את התרבות הספרדית האדירה. ביאליק, אולי שלא בצדק, נתפס כשונא ספרדים בתקופת היישוב. אמרו עליו כל מיני דברים בגלל התבטאויות. עכשיו, יש לו יחס אמביוולנטי, אבל ביאליק אולי לא במקרה קיבל על ידי העיתון פעמים, שיוצא ביד בן צבי, חוברת שלמה משום תרומתו לעולם הספרדי, ותראו מה שהוא כותב כאן. לא יקרא את כל זה, אבל תראו דבר בענייננו. הוא חוזה את העניין של השירה והמוזיקה הספרדית שהולכת בעצם בשלב הבא לשלוט, משום ש... השירה הספרדית מכנסת גם ריתמוס אחר ונזקקת למוטיבים מוזיקליים אחרים, כי השירה הספרדית קשורה בעצם מהותה למוזיקה, ולהפך השירה האשכנזית היא אנטי מוזיקלית. אם תוכלו לראות, ביאליק גם הוא האיש שיזם את כתב העת הזה כבר ב-1928, באותה שנה שפעם ראשונה יוצא הכרך של משה דוד גאון, מזרח ומערב, שעורך אותו, מי שהזכרתי קודם, אברהם אלמליח. כלומר, אנחנו רואים כאן איזשהו, יש לביאליק גם הצטדקויות, אני לא אכנס לזה, רואים כאן שיש בהחלט ניסיון, לפחות למצד חלק של המנהיגות המערבית, so called הזאת, אנשים כמו ביאליק, אנשים כמו יצחק בן צבי, שמואלי אבניאלי, להושיט יד אל האחים הספרדים, לא רק כדי להושיט אליהם יד, אלא גם ללמוד מהם משהו שאנחנו לא יודעים. ומה שאני התחלתי כבהיותי צאצא לבולגרים, מה שאני יודע על הבולגרים, שזה גם דומה לעניין של הספרדים דוברי הלדינו, זה שהם באיזשהו שלב ויתרו על תרבותם למען האומה. מתוך אפילו הייתי אומר, וחשוב מאוד לנו היום לא רק לחזק את המורשת הזו היהודית ספרדית והיהודית אשכנזית באותה מידה, זה לא עניין של מלחמה כאן, זה עניין של לתת לנו תמונה יותר יפה של הפסיפס היהודי והציוני כפי שהוא באמת. תודה רבה.